כתובות, דף עין א', מתחילים בעזרת השם, שורה ראשונה במילים רבי יהודה אומר, מעשה שמסופר על כהן שהתחתן וחי עם אשתו בשלום, עברה שנה, עברו שנתיים, כמה וכמה שנים הם ממתינים לילדים, והקדוש ברוך הוא מנע מהם פרי בטן, לא נולדו להם ילדים, קיבלו הוראה מרב, הבעל חייב לקיים מצוות פריה ורבייה, בלב כבד הוא נתן גט לאשתו, והתחיל לחשוב על ההמשך, להתחתן עם אישה אחרת, אולי ייבנה ממנה מה שנקרא. ואז הגיעה אליו בשורה טובה וקצת מאכזבת. נולד לו בן או בת. מאשתו הראשונה, מגרושתו. מצד אחד, בשורה משמחת, זכה להיפקד, אבל מצד שני, אם הוא היה יודע שהוא ייפקד, אולי נותן גט לאישה כלילת המעלות הזאת. במר ליבו הוא נכנס אל הקודש פנימה, אל ביתו של רבן של ישראל, הגאון רבי יוסף שלום אלישיב, זכר צדיק לברכה. כבוד הרב, מה עושים? מה הבעיה? אדם גירש את אשתו, יש מצווה של מחזיר גרושתו. התחתנה עם מישהו אחר? אם התחתנה עם מישהו אחר, אסור לו להחזיר את גרושתו, גם אם היא התגרשה או התאלמנה מהשני. אבל היא לא התחתנה עם מישהו אחר. אומר, כן, אבל אני כהן. כהן אסור בגרושה, גם בגרושתו. אומר הרב אלישיב, אם כן, יש לך פתרון אחד. תפילה! אומר לו, כבוד הרב, מה תפילה? מה, תפילה תשנה את ההלכה? אומר לו, תשמע לי, לך לכותל המערבי, שם תשפוך שיח לפני שוכן מרומים, הקדוש ברוך הוא כל יכול, כוח התפילה יכולה לעזור לך. הלך אל הכותל המערבי, בדמעות, תחנן לפני הקדוש ברוך הוא שיושיע אותו, התחיל את החיים בשמחה כל כך גדולה, וכשהוא כבר עמד ממש לפני שהוא נפקד, בדיוק אז הוא גירש את אשתו, ועכשיו הוא לא יכול להישאר עם החיים השמחים והטובים. הוא מאוד רוצה לחזור, להחזיר את גרושתו, ושימשיכו את החיים, אחרי שכבר סוף סוף הם הגיעו אל השמחה המיוחלת. ככה הוא עומד ומתחנן ובוכה ומבקש. כשהוא סיים להתפלל, הוא מסתובב ללכת. אדם עוצר אותו, מגלגלים שיחה. הם הגיעו לזה שהתחיל לתעניין אצלו על הדור הקודם, תגיד מה שלום אבא שלך, מה שלום אמא שלך, העוד אביך חי, אומר לו כן, מה שלומו, אין לי מושג, מה זאת אומרת אין לך מושג? אומר לו, הוא נמצא באמריקה בכלל, בארצות הברית. מה, ואתה לא מתקשר אליו, אתה לא הולך לבקר אותו? אומר לו, אני לא יודע, לא כל כך בטוח שהוא קולט, אולי הוא כבר לא כל כך בדעתו, קצת סיודי. אומר לו, אבא שלך, אתה לא הולך לבקר אותו? אתה יודע מה זה אבא? אתה חייב לנסוע לארצות הברית לבקר את אבא שלך. הוא באמת הזמין כרטיס טיסה, נסע לארצות הברית, הגיע לאותו בית אבות, מבקש מהמזכירה שתדריך אותו אל החדר של אבא שלו. אומרת לו, אתה הגעת בחינם, בשביל מה באת? אבא שלך לא מתקשר עם אף אחד.
הוא לא יודע מה נעשה איתו לפי מה שנראה. תתני לי, כבר הגעתי עד לפה, אני רוצה להיכנס לדבר איתו. נכנס לדבר עם אבא, נכנס לחדר של אבא שלו, וכשאבא שלו רואה אותו, העיניים שלו מוארות. הוא אומר, כמה אני שמח שבאת. ואומר לו האבא, אתה יודע, אין אדם יודע כמה זמן יחיה עלי אדמות. אני רוצה לספר לך סוד שמעולם לא סיפרתי לך. דע לך שאתה לא הבן שלי. דע לך שההורים שלך לא יכלו לגדל אותך, ואני עשיתי חסד איתך ואימצתי אותך אליי. אומר לו, אבא, האם אתה יכול לספר לי אם ההורים שלי היו כהנים? אם אבא שלי היה אמיתי הוא כהן? אומר לו, אני יכול לספר לך שאבא שלך הוא לא כהן. הבן אדם הזה כל כך מתרגש, הוא מהר מתקשר לארץ ישראל להודיע לגרושתו, מזל טוב, אני לא כהן. אני יכול להחזיר אותך, לקיים מצוות מחזיר גרושתו, אנחנו יכולים להמשיך את החיים, על מי מנוחות ינעלני. אומר הרב אלישיב, בכוח התפילה, אפשר כל דבר לפעול. כשאדם מוצא שאין לו שום דרך לישועה, יתפלל, הקדוש ברוך הוא ימצא הרבה דרכים להושיע אותו. גם כהן, שיודע שהוא כהן, שהוא חושב שאסור לו להחזיר את גרושתו. מכיוון שכהן שמגרש את אשתו לא יכול להחזיר אותה, הוא צריך לחשוב 1,000 פעם, אולי 1,001, לפני שהוא עושה את הצעד הזה. וגם בהלכה אנחנו מוצאים התחשבות, וגם כל מיני הגבלות שמגבילים את הכהן בדרך אל הגט, שלא ייתן את הגט בצורה מאוד פזיזה, פחז כמיים, אלא במתינות, שיחשוב 13 נפה ינפה את מחשבתו עד שיקבל את ההחלטה. ולכן רבי יהודה, כשהוא שמע את דעת חכמים, תחילת הפרק, פרק המדיר, שהם אומרים, המדיר את אשתו מלהנות לו, נודר נדר שאשתו תהיה אסורה ליהנות ממנו, מנכסיו, ובכלל זה שהוא לא יכול לפרנס אותה יותר. עד 30 יום, אם הנדר נמשך, אפשר להתמודד עם זה. לא צריך לתת גט. יעמיד פרנס שיפרנס את אשתו, ואחרי שיפרנס את אשתו, הבעל ישלם לו. יתר מכאן, מעבר ל-30 יום, אומרים חכמים, יוציא ויתן כתובה. אומר להם רבי יהודה, ואם הוא כהן, ברגע שהוא מגרש אותה, הוא לא יכול להחזיר את גרושתו. צריך להתחשב בו. לכן, בישראל אני מסכים איתכם. חודש אחד יקיים, ושניים יוציא ויתן כתובה. אבל, הוא בכהן, שניים יקיים. גם אם זה חודשיים, יקיים. לא ייתן גט, רק אם לשלושה יוציא וייתן כתובה וכולי. שואלת הגמרא, למה רבי יהודה חוזר בישראל חודש אחד? היינו תנא קמא, גם חכמים אומרים, חכמים שזה תנא קמא, גם הם אומרים 30 יום יעמיד פרנס, מה ההבדל בין חודש לבין 30 יום? תירוץ ראשון אמר אביי, באמת עיקר החידוש זה על כהן. אשת כהן היא כביניו, אתה להשמיונן, להשמיונן. זאת אומרת, הוא בא לחדש את המשך דבריו. מה שהוא אומר, בישראל חודש אחד יקיים, שניים יוציא ויתן כתובה, זה כדי ללמד את ההמשך.
ובכהן שניים יקיים, שלושה יוציא ויתן כתובה. ולמה כהן זה שונה? כמו שאמרנו, כי ברגע שהוא נותן גט, הוא לא יכול להחזיר את גרושתו. רבא אמר, גם באשת ישראל, רבי יהודה חולק. ומה ההבדל בינו לבין חכמים? בחודש חסר. שלפי חכמים, אם יש לך חודש שהוא של 29 יום, הוא יכול לקיים חודש מלא, דהיינו 30 יום. כי הם אומרים, עד 30 יום יעמיד פרנס. ולעומת זאת, רבי יהודה אומר, שאפילו חודש חסר, אם הנדר נמשך למשך חודש של 29 יום, כבר בישראל יוציא ויתן כתובה. וזה יקבינאו, זה ההבדל ביניהם לגבי חודש של 29 יום, האם צריך להמתין יום נוסף, או ברגע שעבר חודש יוציא ויתן כתובה. אמר רב, כשהמשנה אומרת עד 30 יום יעמיד פרנס, לא שנו אלא במפרש מראש שזמן הנדר הוא עד 30 יום. אבל כשהוא נדר בסתם, לא פירש למשך כמה זמן הוא אוסר עליה ליהנות ממנו ומנכסיו. אז אם כן הוא אוסר אותה ליותר מ-30 יום, יוציא אותה לאלתר מיד בגט ויתן כתובה. ושמואל אמר, אפילו כשהוא נדר בסתם לא יוציא עד שיעברו 30 יום, שמא בתוך אותם 30 יום הוא ימצא פתח על ידי שיבוא לחכם שיתיר לו את נדרו, ואז בתוך 30 יום הוא יחזור לפרנס אותה. ולכן במשך 30 יום פרנסת על ידי פרנס, הוא לא צריך לתת לגט. שואלת הגמרא, למה רב ושמואל צריכים להביא את הוויכוח פעם נוספת, והפליגו באחד הזימנה? הם כבר, יש ביניהם את הוויכוח הזה לעניין מפרש או סותם בנדר, יש להם את הוויכוח הזה כבר פעם אחת. ואם לא שיש חידוש מיוחד, הם לא היו מביאים את אותו ויכוח פעם נוספת. מתי הפעם הראשונה שיש ביניהם את הוויכוח הזה? דתנן משנה. המדיר את אשתו אומר, יאסר הנאת תשמישך עליי, הוא אוסר אותה מתשמיש המיטה. בית שמאי אומרים, ממתינים שתי שבתות, שבועיים, ורק אחר כך נותן גט, ובית הלל אומרים, שבוע אחד, שבת אחת. ואמר רב, המחלוקת בין בית שמאי ובין בית הלל אלה, אינה אלא במקרה שהוא מפרש שהוא נודר לשבוע. אבל אם הוא אוסר בסתם והוא לא אומר למשך כמה זמן, יוציא לאלתר בגט ויתן כתובה. ושמואל אמר, אפילו בסתם, נמי לא יוציא עד שיעברו שבוע או שבועיים. שמא ימצא פתח לנדרו, ואז נמצא שבאמת הוא לא אסר אותה יותר זמן ממה שהוא צריך לתת גט. למה הוויכוח נאמר גם לעניין מזונות וגם לעניין עונה? תשמיש. צריכה. דהי יתמר בתשמיש בהאי. היינו אומרים, דווקא בהאי כאמר רב, שאם הוא סתם את נדרו ולא פירש לכמה זמן, יוציא לאלתר ולא ממתינים, אולי הוא יתיר את נדרו. משום, דבינתיים לא אפשר לקיים את חובת האיש לאשתו בפרנס. זה דבר שצריך לעשות בגופו ולא על ידי מישהו אחר. זה לא יכול לעשות על ידי מישהו אחר. אבל בהא, כשאדם מדיר את אשתו, לא לתת לה מזונות, דאפשר לקיים את החיוב בפרנס שיפרנס אותה. אימא, הייתי אומר, מודה לרב לשמואל, שגם אם הוא נודר והוא סתם את נדרו, ממתינים לו 30 יום, אנחנו מחדש שלא ממתינים. ויתמר, אם הוויכוח היה נאמר במדיר ממזונות, בהא, הייתנו אומרים, דווקא בהא כאמר שמואל, שאם הוא סותם, אף על פי כן ממתינים לו 30 יום, למה? משום דאפשר בינתיים לקיים את החיוב בפרנס שייתן למזונות.
אבל במדיר את אשתו, מתשמיש, בהאי, שאי אפשר על ידי פרנס, אימא מודה לשמואל לרב, שבסותם יוצאים יד בגט, צריכה, צריכים להביא את הוויכוח שלהם בשני המקומות. תנן כתוב בהמשך המשנה, המקרה הבא של המדיר את אשתו, אחרי שנאמר שהוא מדיר אותה לגמרי מלענות לו, שהוא לא יכול לתת לה מזונות, המקרה הבא, המדיר את אשתו שלא תטעום אחד מכל הפירות, למשל תות, יוציא מיד וייתן כתובה. לא כתוב כמה שצריך להמתין זמן מסוים. בישלמה לרב, שיש אצלו הבדל בין אם הוא נודר בסתם לבין אם הוא מפרש למשך כמה זמן הנדר. אפשר גם לבאר כאן שכשהוא מדיר את אשתו מאחד מן הפירות, מדובר כשנדר בסתם, והוא לא עמל משך כמה זמן, לכן צריך להוציא מיד. וכאן, במקרה הקודם, שהוא מדיר את אשתו מליהנות לו, מדובר במפרש שזה 30, שאם הוא אומר 30 יום, יכול להעמיד פרנס, יותר מזה יוציא. אלא לפי שמואל שסובר שגם כשהוא סותם, ממתינים לו 30 יום. קשיא, למה כאן מיד יוציא, כשהוא מדיר את אשתו, שלא תיטום אחד מהפירות? תמתין 30 יום, אולי תמצא פתח. קשיא. מתרץ את הגמרא, אחא במאי עסקינן, אתה יודע באיזה מקרה כאן מדובר? כגון שנדרה היא. היא זאת שקיבלה על עצמה בנדר שהיא תיאסר מאחד מסוגי הפירות. היא אוסרת על עצמה למשל תותים. וקיים לה היא, הבעל קיים לה את הנדר. התורה נותנת אפשרות לבעל לבטל את הנדר של אשתו על ידי שהתקיימו כמה תנאים, שאחד מהם שהוא ביום שהוא שמע את הנדר הוא מיד מפר, אבל אם הוא לא הפר באותו יום כבר לא יכול להפר יותר, בפרט אם הוא מקיים לה את הנדר, הוא אומר שהנדר מקוים בוודאי שהוא לא יכול להפר יותר. ומדובר פה בנדרים כאלה שזה עינוי נפש, שהיא מענה את עצמה ולא רוצה, הוא לא רוצה הבעל לחיות עם אישה כזאת, שהיא מענה את עצמה, שהיא בעינוי נפש, לכן הוא יכול להפר את נדרה. וכאן מדובר שהוא לא הפר את נדרה, כיוון שהיא נדרה, לא צריך להמתין 30 יום. כי היא רוצה לנדור ולצאת ממנו. ומדובר כאן, אומרים תוספות, שהיא נדרה רק כל זמן שהיא ברשותו. כל זמן שהיא נשואה לו, היא אסורה בתותים למשל, בתותים. רק כשהיא נשואה לו, ברגע שהוא נותן לגט, היא תהיה מותרת בתותים. אז אם כן, אנחנו רואים מפה שהיא לא רוצה לחיות איתו. היא זאת שנדרה. והיא לא רוצה לבקש פתח לנדר. לכן מיד יוציא וייתן כתובה. אבל במקרה הקודם מדובר שהבעל הוא זה שעשה את הנדר. שלא תוכל ליהנות ממנו ושלא לא ייתן לה מזונות. אז ממתינים לו 30 יום, אולי הוא ימצא פתח לנדרו. וכסבר רבי מאיר, כאן הגמרא אומרת שהתנא קמא, החכמים, זה דעתו של רבי מאיר. שהוא אמר את סתם משנה, שכשהיא נודרת, אומר רבי מאיר, והוא מקיים את הנדר שלה, הוא זה שגורם שהנדר יתקיים. הוא כביכול נותן את האצבע של הבן שיניה כדי שהיא תנשוך את עצמה, בזה שהוא קיים לה את הנדר. ולכן, כשהוא מוציא אותה, צריך לתת לה כתובה, כי זה הכלל, כשיש גט, אם הבעל השם הוא משלם כתובה, אם האישה השמה, הוא פתום לתת כתובה, וכאן הוא השם. ולכן הוא צריך לתת כתובה. שואלת הגמרא, וסבר רבי מאיר, שכשבעל מקיים את נדר אשתו על ידי שהוא לא מפר לה אותו, הוא זה שמזיק לה, הוא נותן כביכול אצבע בין שיניה, והתניא ברייתא, האישה שנדרה בנזיר, קיבלה על עצמה להיות נזירה. נזיר זה אחד משלושה דברים. זאת אומרת, זה כל אחד מהשלושה דברים. שלא יכול לאכול או לשתות מה שיוצא מענבים, הוא לא יכול להתאמל למתים, ואסור לו להסתפר, אסור לו להתגלח את שערו. עכשיו, לעניין אישה שנדרה בנזיר, זה בעצם עינוי נפש, היא נודרת שלא תשתה יין, שלא תתאמל למתים. ושמע בעלה את הנזירות שהיא נדרה, ולא הפר לה.
רבי מאיר ורבי יהודה אומרים, היא האשמה, בגלל שהיא נדרה, כביכול היא נתנה את האצבע של הבן שיניה ונשכה את עצמה. לפיכך, אם כשהבעל שומע שהיא נדרה והוא רוצה הבעל להפר, יפר. ואם אמר, אי אפשי באישה נדרנית, לא מעוניין באישה שנודרת נדרים, אז הוא לא צריך לתת לה כתובה, תצא שלא בכתובה. רבי יוסי ורבי אלעזר אומרים, הוא אשם בזה שהוא לא הפר את הנדר. הוא כביכול הזיק לה. הוא נותן את האצבע של הבן שיניה וגורם לה לנשוך את עצמה. ולכן, הוא חייב לתת לה כתובה. לפיכך, אם רצה הבעל להפר, אז באותו יום שהוא שומע שהיא נדרה, יפר. ואם אמר, אי אפשי באישה נדרנית, אני לא רוצה לחיות עם אישה נדרנית, יוציא בגט וייתן כתובה, כי הרי הוא זה שגרם בזה שהוא קיים את הנדר להזיק לה. בכל אופן רואים שרבי מאיר סובר, היא הפושעת כביכול, כן? היא זאת שבעצם גרמה לקיום הנדר בזה שהיא נדרה. אז למה במשנה שלנו אומר התנא קמא שהוא לכאורה רבי מאיר, כי סתם משנה זה בדרך כלל רבי מאיר, למה אומר רבי מאיר שצריך לתת כתובה? הרי בזה שהיא נדרה, היא זאת שהזיקה לעצמה, אז שהבעל לא יצטרך לתת לה כתובה. במסקנה הגמרא אומרת שיכול להיות באמת שהמשנה שלנו זה לא כמו רבי מאיר. בדרך כלל כשהמשנה לא אומרת שם של תנא, סתם משנה זה רבי מאיר, אבל יכול להיות שהסתם משנה של המשנה שלנו זה לא רבי מאיר. אבל לפני כן הגמרא מנסה לתרץ, אולי שהמשנה שלנו באמת זה רבי מאיר, ולפי זה היא מתרצת איפוך. באמת בברייתא צריך להפוך את השמות של התנאים, ולומר שדווקא רבי מאיר ורבי יהודה, שבמשנה אנחנו מוצאים שכשהיא נודרת האישה והבעל לא הפר לה, יוציא וייתן כתובה, דהיינו שהבעל הוא זה שהזיק, הוא זה שגרם שהנדר יתקיים. אז הוא ורבי יהודה בברייתא גם אומרים, הוא נותן אצבע בין שיניה, ולכן אם לא הפר לה, יוציא וייתן כתובה. רבי יוסי ורבי אלעזר הם אלה שאומרים, היא נתנה אצבע בין שיניה, שהיא זאת שגרמה לנדר. זאת אומרת, אומרים פשוט את השיטות הפוך. מה שאמר רבי יוסי ורבי אלעזר, נאמר שרבי מאיר ורבי יהודה אמרו, ומה שרבי מאיר ורבי יהודה אמרו, נאמר שרבי יוסי ורבי אלעזר הם אלה שאמרו. שואלת הגמרא, אז לפי זה יוצא, רבי יוסי ורבי אלעזר אומרים, היא נתנה אצבע בין שיניה כשהיא נדרה ובעלה קיים לה, היא אשמה בנדר. וכי כך סבר רבי יוסי שהיא נתנה אצבע בין שיניה, ואתנן בהמשך המשנה שלנו, שזה המקרה השלישי והאחרון, המדיר את אשתו שלא תתקשט בבושם מסוים, באחד מכל המינים, באחד ממיני הבושמים. אז חכמים אומרים, יוציא וייתן כתובה. רבי יוסי אומר, בעניות, אישה ענייה, מדובר שהוא לא נתן קצבה של זמן כמה הנדר יחול, אז יוציא וייתן כתובה. הרי שמואל, שלא מחלק בין אם אדם נודר סתם לבין אם הוא מפרש למשך כמה זמן הנדר, אז גם כאן מדובר שהיא נדרה והוא קיים לה את הנדר. ואומר רבי יוסי, ייתן כתובה, זאת אומרת שהוא גרם שהנדר יתקיים. אתה רואה שהוא נותן אצבע בין שיניה, אז איך אתה אומר שלפי רבי יוסי היא נתנה אצבע בין שיניה? תרץ את הגמרא בסדר, אז ניקח עם רבי מאיר את רבי יוסי, ולא את רבי יהודה. אימא, רבי מאיר ורבי יוסי אומרים, הוא נותן אצבע בין שיניה. רבי יהודה, תצרף אותו לרבי אלעזר. רבי יהודה ורבי אלעזר אומרים, היא נתנה אצבע בין שיניה. שואלת הגמרא, איך אתה מצרף את רבי יהודה לרבי אלעזר? וכי סבר רבי יהודה, היא נתנה אצבע בין שיניה? זאת אומרת, היא אשמה בקיום הנדר בזה שהיא נדרה? והתנן, המשנה אומרת על המקרה של אישה שנדרה, שהיא אוסרת על עצמה כל זמן שהיא נשואה לבעלה, אחד מכל הפירות. תותי, אסרה על עצמה שלא תאכל תות.
אז לפי התנא הראשון במשנה, יוציא ויתן כתובה. רבי יהודה אומר, בישראל, אם הנדר חל למשך יום אחד, עדיין יקיים. לא צריך לתת גט, אבל בשניים, יוציא ויתן כתובה. למה צריך לתת לכתובה? היא אשמה בכל הגט הזה. רואים מכאן שבזה שהבעל לא הפר, סובר רבי יהודה שהוא האשם, כביכול הוא נתן אצבע בין שיניה. אז איך אתה אומר שהיא נתנה אצבע בין שיניה לפי רבי יהודה? אלא מתרץ את הגמרא, אימה, תשאיר את רבי מאיר ורבי יהודה ביחד ותצרף את רבי יוסי ששלושתם אומרים, הוא נותן אצבע בין שיניה ולכן ייתן כתובה. ורבי אלעזר לבד אומר, היא נתנה אצבע בין שיניה. ואם תמצא לומר שדחוק מאוד שהברייתא מדברת על שני תנאים מול שני תנאים, ואתה בא ואומר שמדובר פה שלושה תנאים מול תנא אחד, עד כדי כך שהברייתא לא תדייק, זה נראה לך דחוק, ואתה רוצה לומר שהברייתא זוגי, זוגי קטני, יש כאן זוג אחד של תנאים שאומרים שהוא אשם, וזוג אחד שהיא אשמה. אימה, תאמר שעשתה משנה שלנו זה לא רבי מאיר. ורבי מאיר ורבי אלעזר הם באמת אומרים שכשאישה נודרת והבעל מקיים, היא אשמה, כביכול היא נתנה אצבע בין שיניה ונשכה את עצמה. ורבי יהודה ורבי יוסי, שיש לנו הוכחות ברורות שהם אומרים שהוא אשם, כי הוא נותן כתובה, הוא נותן אצבע בין שיניה שהיא תשך את עצמה. ולכן, ייתן כתובה. אף על פי שלפי זה רבי מאיר, זה לא כמו הסתם משנה שלנו. כי בסתם משנה שלנו כתוב שנותן כתובה, דיינו שהוא נותן אצבע בין שיניה. והסתם, הסתם משנה שלנו יוצאת מכלל סתם משנה שבשס, שבדרך כלל זה רבי מאיר, וכאן הסתם משנה דלא כרבי מאיר. המשנה אומרת, שאישה נדרה נדר, שלא תתקשט באחד מהבשמים, והבעל מקיים לה את הנדר, ככה מעמיד שמואל לדברי המשנה, שמדובר שהיא נדרה והבעל קיים לה את הנדר. אומר רבי יוסי, בעניות, אישה ענייה, אם הוא לא נתן משך זמן לנדר, אם אין זמן שעד אז הנדר קיים, יוציא ויתן כתובה. שואלת הגמרא, וסבר רבי יוסי, שבעל שמדיר את אשתו שלא תתקשט באחד ממיני בשמים, בנשים עניות יוציא ויתן כתובה כשלא נתן קצבה, ואמרנו שמדובר לפי דעתו של שמואל כשהיא נדרה והוא קיים לה את הנדר, על מה? רואים מכאן שרבי יוסי סובר, היא נדרה, הבעל קיים לה את הנדר. רגע, ואם הוא לא רוצה לקיים לה את הנדר, בעל מצי מאיפר, הוא יכול להפר לה את הנדר שהיא נדרה שהיא לא תתקשט? ורמינו סתירה ממשנה במסכת נדרים. אילו דברים שהבעל מאיפר את נדרי אשתו? לא כל נדר שאשתו נודרת הוא יכול להפר. איזה דברים הוא יכול להפר? דברים שיש בהם עינוי נפש, שהיא מענה את עצמה. למשל, היא אומרת שיעשר הנעת רחיצה עליה, אם הרחץ, אם היא תרחץ פעם אחת, יעשר עליה לעולם הנעת רחיצה. וכן אם היא נשבעה, שבועה שלא הרחץ, שלא תתרחץ. וכן היא אמרה שיעשר עליה ליהנות מלהתקשט, אם פעם אחת התקשט בבשמים עד זמן מסוים. וכן אם היא נשבעה שהיא לא תתקשט. כך אומרת המשנה, זה הדעה של התנא הראשון במשנה. אמר רבי יוסי, אין האיסורים האלו נדרי עינוי נפש. זה שהיא נמנעת מרחיצה זה לא נקרא עינוי נפש. והבעל לא יכול להפר נדר כזה.
ואלו הן נדרי עינוי נפש, לפי הגרסה של הגמרא. ככה נראה שרשי גורס. שהיא נודרת שלא אוכל בשר, ושלא ישתה יין, ושלא יתקשט בבגדי צבעונין, שזה ממש נחשב, אומר רשי, גנאי וביזיון הוא לה, והיא מתגנה עליו. אז את זה הוא יכול להפר, זה נקרא נדרי עינוי נפש. אבל לפי רבי יוסי, זה שהיא נמנעת מלהתקשט, זה לא נחשב נדרי עינוי נפש, אז איך הבעל יכול להפר את זה? מתרצת הגמרא, אחא, מה שרבי יוסי אומר במשנה שהבעל יכול להפר, שלא יתקשט, מדובר בדברים שבינו לבינה. כותב רשי, שם המשיר את השיער באותו מקום, שזה בינו לבינה, שהוא יכול להפר. שואלת הגמרא, אניחא למאנדא אמר שהדברים האלה שבינו לבינה, הבעל מפר. אלא למאנדא אמר שאפילו זה אין הבעל מפר, כמו שמיד נראה, אם כן מה יקא למימר, דאיתמר. דברים שבינו לבינה, דהיינו, להימנע משם המשיר את השיער באותו מקום, רבונא אמר הבעל מפר. רב עדא בר רבא אמר לו, אין הבעל מפר, למה? שלא מצינו שועל שמת באפר פיר. כותב רשי, באפר אותו חור שהוא גדל שם, של המערה שהוא גדל שם. מה אתה רואה מכאן? הנמשל לבעל ואישה, שהגמרא רוצה לדבר בלשון נקייה, כלומר, בדבר שהוא רגיל בו, בקי הוא להישמר, ואינו מזיקו. אז זה גם לא נחשב דברים שבינו לבינה, והוא לא יכול להפר כשהיא נודרת שהיא לא תשאיר את השיער שבאותו מקום. אז אם כן, לפי רב עדא בר רבא, מתי רבי יוסי סובר את דבריו במשנה שאם אישה נודרת שלא התקשט באחד מכל המינים, הבעל יכול להפר. אלא אחא במאי עסקינן, כגון דתלינו לקישוטיה שהיא תלתה בתנאי את האפשרות שלה להתקשט, בתשמיש המיטה דאמרה, יאסר הנאה תשמישך עליי אם אני אתקשט. ואז אם היא תתקשט, יאסר עליה הנאה תשמישך עליי, אז זהו, יכול להפר. ואף על פי שהיא משועבדת לו לתשמיש, אז איך היא יכולה בכלל לנדור על דבר כזה? בכל זאת אפשר, כמו דבריו של רב כהנא, דאמר רב כהנא, אמרה לבעלה, הנאת תשמישי אסורה עליך בנדר, זה לא חל. כופה אותה ומשמשתו למרות שהיא עוברת על הנדר, כי בזה היא משועבדת לו. הנאה של הבעל היא לא יכולה לאסור, זה לא דבר שלה. אבל כשהיא אוסרת את ההנאה של עצמה, הנאת תשמישך עליי, כיוון שזה כרגע היא אסור לה ליהנות מזה, הבעל צריך להפר. למה? לפי שאין מאכילים לאדם בעל כורחו דבר אסור לו. במקרה כזה, אם היא תולה את הקישוט בזה, כן, הבעל יכול להפר. שואלת הגמרא, למה באמת במקרה כזה הבעל יכול להפר ולא תתקשט? ואז היא לא תאסר עליו בתשמיש. אז זה לא נקרא עינוי נפש, למה הוא יכול להפר? מתרצת הגמרא, אם כן שלא תתקשט, האנשים יקראו לה מנובלת ולא תוכל לעמוד בנדר הזה, והיא כן תתקשט ואז היא תאסר עליו. לכן זה נקרא נדר שבינו לבינה. שואלת הגמרא, למה אם היא תולה את האפשרות להתקשט, שאם היא תתקשט היא תאסר בתשמיש, הבעל צריך להפר לה, הוא יכול להפר לה, ואם הוא לא יפר, יוציא ויתן כתובה. למה? ותתקשט, ואז הנדר יחול, והיא תאסר עליו, אבל עדיין הוא לא צריך לגרש אותה. היא לבית שמאי שאומרים במשנה, כמו שראינו במהלך המסכת, שהיא אסורה על בעלה בתשמיש שתי שבתות, עדיין יקיים שבועיים. אילה בית הלל, שבת אחת, שבוע אחד. ואולי במשך אותו זמן ימצאו אפשרות להתיר את הנדר, למה מיד יגרש ויתן כתובה? מתרצת הגמרא,
מה שחכמים נתנו זמן של שבוע או שבועיים שאפשר שהאישה תהיה אסורה על בעלה בתשמיש, אנה מילה, מילה איך הדעדרה יהיו, רק במקרה כזה שהבעל הוא זה שהדיר אותה. סברה האישה מה שבעלה נדר, כי כרגע הוא התרגז, אתה יודע, כשגברים עצבנים עשו להתקרב אליהם, מרתח רתח חילווי, כעת הוא כועס, ואשתה, אחר כך הוא יירגע. מוטיב דעת, הוא יחזור לעצמו, יאכל את הארוחה שהוא פספס הפעם, יירגע וימצא איזה פתח לנדרו. אבל אחר כאן כשהאישה התרגזה ונדרה, והבעל לא היה עצבני באותו זמן, והוא קיים לתן עדר, ועוד יום שלם. הרי הבעל יכול להפר ביום שומו. אם זה מדובר שנדרה בתחילת היום, שיש דעות, אם זה מעט לעט, או שזה אותו יום בלבד, לא ניכנס לזה, אבל בכל אופן, מכיוון שהוא לא כעס באותו זמן שהיא נדרה. איך לנדרה היא ושתיק לה, סברה מדי השתיק, למה הוא שתק? כשהוא רואה שאני אוסרת את עצמי, כנראה הוא שונא אותה, מסנאו דסני לי, ואם ככה היא לא יכולה לגור איתו, ולכן צריך לתת גט מיד. דיברנו על שלושה נדרים שדיברנו בתחילת הפרק במשנה, האדם שמדיר את אשתו מלענות לו, שהוא לא יכול לתת לה מזונות, המקרה השני שהוא מדיר את אשתו שלא תטעום אחד מהפירות, והמקרה השלישי המדיר את אשתו שלא תתקשט באחד מכל המינים, והעמדנו לפי שמואל שהיא נדרה והוא קיים לה את הנדר, יוציא וייתן כתובה. רבי יוסי אומר, אם הנדר לא להתקשט מדובר בעניות, לא יוציא אותה מיד, אלא בתנאי שהנדר הוא בלי קצבה, שלא נתן קצבה, אלא היא נאסרת לתמיד. מה זה לתמיד? שואלת הגמרא, מה זה נקרא שלא נתן קצבה? וכמה קצבה? אם היא נדרה לזמן, יכולה להמתין עד שיעבור הזמן הזה, ואז תתקשט ויותר מזה כופים אותו להוציא. מה זה נקרא שלא נתן קצבה? כמה זמן זה קצבה שבה עוד הוא יכול לקיים. אם הוא אומר, אם הנדר הוא לאלף שנה, אתה יכול לקרוא לזה נדר שיש לו קצבה. מה כן הקצבה בכל זאת שבמקרה כזה יקיים? זאת אומרת שאם אין קצבה, יוציא וייתן כתובה. אבל אם יש קצבה, לא. כמה הקצבה? אם היא אומרת 120 שנה, זה נקרא אצלך קצבה? ודאי שלא. אז מה זה נקרא קצבה? אמר רבי יהודה, אמר בשם שמואל, עד שנה. או יותר נכון, 12 חודש. יותר מזה, יוציא לאלתר. אבל אם נדרה על 12 חודש, יקיים. וגם אם הוא קיים, לא צריך לתת לגט. רבא בר בר חנה אמר בשם רבי יוחנן, אפילו עד 10 שנים. רב חיסדא אמר בשם אבי, מי הזמן הקצר ביותר, עד הרגל הבא. פסח, שבועות וסוכות. אחד מהם, שכן בנות ישראל רגילות, שהן מתקשטות ברגל, ומוסר אותה גם ברגל, חייב לתת לגט. והמשנה אומר רבי יוסי, שזה דווקא נאמר בעניות. ובעשירות, אם היא נדרה שלא תתקשט באחד ממיני הפסמים, עד 30 יום יקיים יותר, יוציא וייתן כתובה. מה ישנה 30 יום? למה 30 יום בעשירות יכולה לא להתקשט? אמר הבעיה, שכן אישה חשובה שנוהגת להתבשם בקישוטים חשובים, נהנית מריח קישוטיה שהתקשתה לפני הנדר עד 30 יום. עד כאן דף א'.